שלום חברים. היום אנחנו ברובלוקס בהקפטג 5-2. נו, מספיק נועם. זה לא הקפטעד? מה? זה לא הקפטעד? הקפטג, תג. אמרתי לך כבר מלא פעמים. חבר'ה, טוב, אושרי, יש עוד 3 מקומות, טוב, אז קדימה תעשה ג'וין גיים. בסדר, אנחנו ניתן את הלינק בתיאור. טוב, אני ועוד איזשהו איש מחכים פה. חבר'ה, אנחנו ניתן את הלינק בתיאור. רק שתדעו. ניתן את הלינק לדבר הזה. בתיאור. מה? ניתן את הלינק לרובלוקס. כן. ואז תורידו ותירשמו ואז תוכלו לשחק כמונו. אנחנו שיחקנו כבר הרבה זמן אז קנינו כל מיני דברים. אני עם חולצה של הפי ווילס. הסרטון הזה שעשינו. כן, אני מת על ה-Happy Wheels. אבל אנחנו עכשיו לא באיש המיינקראפט האגדי. אנחנו כן באיש המיינקראפט האגדי. לא, אנחנו לא, החלפתי. למה? כי נכון, שכחתי את הסיסמה ואני לא יודע אותה בכלל. גם אני לא יודע את שלי ואני לא מתנתק. נכון, אבל כששדרגתי את המחשב שלי, בסדר. אז הכל נמחק לי על זה. אז עשיתי לי אחד חדש. טוב, לא נורא. אז תצפו בסרטונים של מה זה שלך. אושרי, מה זה שלך? מיינקראפטור. אושרי, מה השם שלך? מיינקראפטור. מה? מיינקראפטור. מה זה קשור? אני לא יודע, אבל בסדר. טוב, נכנסת? לא. טוב, אנחנו נכנסים למפה עוד דקה. חבר'ה, אתם בוגדים, אתם יודעים את זה? אל תעלבו. חבר'ה, אופק. שמע, מה? יש איזה אנשים דפוקים כאלה שתמיד עושים סרטונים ואומרים ככה, תשמע, מי מלך? אני. ראיתי את זה. מי מלך? אני. לא אני. הקדוש ברוך הוא מקום ראשון. ומקום שני, אני. מקום שלישי, אייל גלן. אל תתווכחו איתי. אל תתווכחו איתי, זה קטסטרופה. קטסטרופה. סליחה. יאללה ביי. עוד 2. הם דפוקים. רשמתי להם. די כבר. קטסטרופה. אושרי, נכנסנו למפה. חכה שנייה, אושרי, אני יוצר שנייה. חזרתי. ממה חזרת? לא, חזרתי, יצרתי את הרמקול שלי. טוב, עוד 10 שניות נכנסים למפה. עכשיו זה היה רק שכולם מתו במפה ההיא. טוב, נו, מתי אתה נכנס? עוד כמה שניות. הם כבר מחכים 5 דקות. לעשות לכם פה יש, אני הקפטג. יש כיפה. אבל מאוד רצינו לעשות כאילו את מפת הסלנדרמן, פשוט אף אחד לא רואה בחושך. לא, בתוכנות צילום זה לא טוב בחושך. שיהיה. אבל אתה יודע... וואו, אנחנו מכסחים פה אנשים. טוב, נכנסתי. אני לא פה, אני נכנסתי למפה. אתם רואים? אני בתוך אני בתוך המקום. אתם רואים? הנה, אתם רואים אותי? אני VIP חולצה, הוא לא VIP בזה. כן, אבל אני VIP בחולצה. והנה אופק, אתם רואים את זה? תראו, אופק 100. שמח, זה כאילו חבר שלי. הוא כרגע משחק, אני אלך לראות אותו. אני חושב שאפשר.
אפשרי? מה אפשרי? לראות אותך כאילו? אין לי מושג, לא זוכר. כיף לאלה שב-VIP. איזה כיף להם שב-VIP, נכון? איך עדיין נשארו אנשים? הצילו? יש! ניצחתם? לא, היינו צריכים להקפיש ואז הצלחתי להקפיא אותו. אולי נעשה... אוי, מישהו מת. אני רואה אותו. אנחנו מנצחים אותם מעלה. אוי, שמישהו נכנס. כולם מקופאים, זה לא אפשרי. חוץ ממני. פי, הצילו איש, כאילו, הצילו איש אחד. Hello, my friends. Hello, the team. הצילו איש אחד. הנה, יש לי שם אחד. הלו. כתבתי hello. מה? הוא שומר. איפה? זה לא אפשרי. אין פה אף אחד, אני לא יודע מה קרה, למה הם לא משגרים אותנו בחזרה. היי, כתוב שאתם... מה, עוד 2 דקות תשגרו אתכם. כן, כי רק התחלנו. וכולם מקופאים, אז זה לא אפשרי. הסתובבתי בכל המקום. אבל אולי יש מישהו. אולי מישהו שהוא לא. גנב. אולי מישהו... רגע, אני רואה איש קופץ. לא, הוא איתנו. הוא רק הוריד את הקסדה. Help. היי! מישהו נשאר. קוראים לו הוביט 20. הוא כותב... היי! הוא כותב help. help me. איפה הוא נמצא? כתוב הוביט 20. הוא כותב help. כאילו... מה? מה זה? אני באה, מה אתה רוצה? היי. לא, מצאתי חדר סודי. היי, מישהו כותב עוד פעם help. לא ככה כותבים אל דבר ראשון, והוא כותב בגלל שהוא כלוא בקרח. חשבתי שהוא בורח. למישהו יש משמיד קרח. אז אתה יודע מה זה אומר. שהוא VIP. גם. ומה עוד? אבל זה לא משמיד את הקרח, זה רק נותן לו מכה קטנה. שאחרי כמה זמן זה נותן לו לצאת, אבל הקפאנו אותו בעוד שכבה של קרח, אז זה לא יעזור לו. טוב, אני עושה ריסטארט, אין פה אף אחד שמשוחרר. הנה, עוד כמה שניות. אני כבר... טוב, אני עוד אשאר. מעט תראו את אופן. תראו כשהוא לא, נשארתי שם. רשע. הנה הוא. הנה, תראו, הנה הוא. יש לו זה של אפי ווילס, קבוצה. אופק, מה? נכון באפי ווילס, הזה עם האופניים? כן? אני יכול לשלוט גם על הילד. כן, אני יודעת. זה מצחיק. אני עושה כמו הזה שעושה את הפספוסים, אז אני עושה היי דד. זה פיון דפאו. שאיך קוראים לו באמיתי? פיון דפאו. לא נכון. כן. לא נכון. ככה הוא אמר. הוא אומר, my name is פיון דפאו. לא נכון, לא. ראיתי סרטון והיה כתוב נראה לי אלכס או לא קוראים לו אלכס, מאיפה אתה יודע לקרוא? ראי... בן כמה אתה חושב שאני? חכה, תן לי לחשוב. אולי אפילו אז לא נולדת עדיין? נולדת? 9.5. כן, ואני בן 10. וחצי. לא, עדיין לא וחצי, וגם אתה עדיין לא וחצי. לא נכון, אתה גדול ממני בחצי שנה. אתה לא.
אני זוכר מתי היית איזה. השתגרנו. אני לא אקפד עד... גם אני לא. הנה אתה. אני יכול לבדוק. אושרי, תעצור, אני בא. הקפדה! אז כדאי שנברח. מהר, עלה כבר. איתנו. ביי אושרי. אתה מאחוריי. בוא מהר אז. למה אתה קורא לי ביי או שרי כל שנייה? מה זה, איך עלינו עד לפה? מה? מלכודת. האמת שזה טוב לי. מצאתי פתח, ביי. מה? עכשיו אני... אוי, התקעתי בעמוד. איפה הפתח? היי אושרי. היי, נכון. מי ידע? יש שם קפוא. באנו להציל אותך. עוד קפוא. באנו להציל אותך. עוד קפוא. תמות. וואה, היא מתה. הקפטד. כנס לחדר הסודי. הקפטן! אוי, לעזאזל. תודה אושרי שחסמת אותו. איפה אתה אושרי? אנחנו מצילים אותך. כבר הצילו אותי. לא הצילו. הצילו מהר מדי. למה הקפטד מהירים כל כך? בוא כבר. הקפיא אותי. מה קורה אופק? לפחות אנחנו... טוב, נחכה שיצילו אותנו. כן, עכשיו אנחנו דווקא די קרובים. בוא נדבר על היחסים. חכה, אני כותב help. אוקיי, גם אני אחזור. בגלל, אתה לא יכול. כי אני עשיתי מעל בן 13. רק מעל בן 13 יכול לדבר ככה. איך עושים את זה? אין לי מושג, עידו סיני עזר לי באימייל, שלח לאימייל, ואז הוא עדכן לי את התאריך ל-2013. מה 2013? הוא שם לי את זה בשנת 1998. אפילו יותר מ-13. תראו, ב-11:11 היה... יואו, איפה הם? ב-11:11 היה ישראל נגד בית"ר. הצילו. אולי ישראל. מושכת. יואו! היא הייתה יכולה להציל אותנו. היי, משהו כתב I'm up. אני קופץ. וואי, איך הם לא מצליחים, איך אנחנו יוצאים מפה עכשיו? לא יודע, אבל בוא נדבר בינתיים על הרגע. תראו, שניכם מחוברים. עד שאנחנו קרובים לזה. בוא נדבר על הדרשות שלנו. תירגע, נגמר. חבר'ה, אני זוכר פעם אחת, זה היה לא מזמן. טוב, נעשה עוד מפה אחת וזהו, כי זה יהיה יותר מדי זמן. איזה? כמה זמן כבר אנחנו מצלמים? בוא נראה. לך אפשר לצלם עד 20 דקות. אוקיי. אז עד 20 דקות, אם נספיק נבדוק אחרי המפה הזאתי. טוב, אתה רוצה סלנדרמן בבקשה? נעשה אחרי הסרטון הזה. היי, אני אקפטג. אבל יצאתי כבר. למה? כי חשבתי שכאילו אתה רוצה אחר. אמרתי אחרי זה. אז אתה רוצה משהו אחר כי מצאתי משהו אחר. טוב, תעצור את הסרטון אחרי זה.